לא שכיח למצוא אומן שהוא גם צעיר מאוד, גם מוכשר מאוד וגם חרדי. שלום לך, עקיבא שטיסל. שלום, שלום. בסוף השבוע הקרוב תיפתח באגף החדש של מוזיאון ישראל תערוכת יחיד. תערוכת יחיד ראשונה, יש לומר, של ציוריך. כן. עוד רגע אנחנו נשמע איך קורה שצייר צומח מתוך החברה החרדית ששולט בציווי לא תעשה לך פסל וכל תמונה. אבל קודם הייתי רוצה לשאול אותך על ציור מסוים, זה שנמצא ברקע שלנו. אם צעירה מניקה את בנה, והדבר הראשון שעולה על הדעת הוא האסוציאציה. היא לתמונות הנוצריות של האם הקדושה, מריה, מניקה את בנה ישו, וזה כשזה יוצא מתחת לידיו של צעיר חרדי, יש פה אולי אמירה מעניינת. מה, לא, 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 סליחה, סליחה שאני קוטע אותך. זה לא קשור. אין פה שום דבר נוצרי, ממש לא. גם לא חרדי. זה פשוט, זה זיכרון שלי. זיכרון אישי? כן. בכל ציור יש ניסיון להפוך את ההווה, את מה שקורה עכשיו מול העיניים, לזיכרון. והציור הזה, זה בעצם, זה זיכרון של זיכרון. התינוק בציור זה אני, אבל זה גם הבן שלי. אני לא בטוח שאני מבין. התינוק בציור הזה הוא אתה? והאישה היא אמך, היא בעצם האמא שלך. אפשר לומר, גם, אבל גם לא. תגיד, איך בכלל קורה שבחור חרדי שגדל במאה שערים הופך ליום אחד לצייר פיגורטיבי שמציג תערוכה במוזיאון ישראל? זה לא עניין. קודם כל, אני לא גדלתי במאה שערים, אלא בגאולה. קרוב, אבל זה שתי שכונות שונות. ואני התחלתי לצייר עוד כשהייתי ילד. ציירתי הרבה שנים. ולפני שנה, שנה וחצי בערך, אני עזבתי את זה. אני חשבתי שאני לא אחזיק יותר מכחול בחיים. ומה קרה? אני פגשתי מישהי. מישהי מיוחדת. והיא החזירה לי את הרצון לצייר. את הרצון, בכלל.